השליטה על זרימת השתן אצל נשים נעשית באמצעות השרירים המחבצים באופן רצוני גם את הנרתיק. דליפות שתן מנשים קורות בעקבות לידות. בזמן לידה תינוק עובר בטלת הלידה שלהם, גורם לקרעים ברצועות, ובהכרח זה קורה, אי אפשר להימנע מזה. אצל 20% מהנשים הריפוי הטבעי הוא לא מושלם, ובזמן מסוים מיד לאחר לידה או שני רמות אחר כך אנחנו רואים את הסימפטומים שנגרמים מאותם ליקויים, או שאישה דולפת שתן בזמן שיעול, צחוק, איתור, שריצה וכן הלאה, או שהיא דולפת לפעמים צואה, או שיש לה בליטה של גוש מהנרתיק, או שהיא מתקשה ביחסי מין, ועוד כהנה וכהנה, והכל נובע מאותה פגיעה ברצפת האגן שנגרמת בלידה. דליפת שתן במאמץ שכיחה מאוד בנשים בהיריון, ונפוצה גם אצל נשים רבות מעל גיל 40 ובגיל המעבר בכלל. יש המון נשים שסובלות מדליפת שתן במידה שפוגעת להן בצורה מאוד משמעותית באיכות החיים. מדובר ב-20% מהנשים. הן לא פונות לבדיקה, מפני שהן חושבות שמדובר בבעיה שאין לה פתרון, בבעיה של מה בכך, הן חושבות שזה סימן של זקנה, הן מתביישות. לשמחתנו הרבה, יש לנו היום את ניתוח ה-TVT. בניתוח הזה המנתח מחדיר יריעת ניילון קטנה דרך הנרתיק לתמיכה במרכז השופחה. הגוף מאמץ את היריעה הזו, הופך אותה לחלק מהגוף, האישה מפסיקה לדלוף, היא שולטת היטב על מתן השתן, איכות החיים שלה משתפרת בצורה קיצונית, ומאוד חבל שאישה שסבלת מדליפת שתן, במידה שזה פוגע לה באיכות החיים, וזה פוגע מאוד באיכות החיים, שהיא לא תבוא לאורוגניקולוב, מיומן, מנוסה, שיעזור לניתוח ה-TVT הזה, שהוא מאוד יעיל, מאוד קל ומאוד בטוח. סרט זה מוגש באדיבות בית חולים אסותא.